המסדר יעבור לנוח. עכשיו אני בודק אתכם איך אתם נושמים. אני לא נושם. אתם לא נושם? חייל? לא נושם. לא נושם. המפקד, אני לא רוצה את זה. מה קורה? אתה לא יכול להריח גריב מהסריה? המפקד, תראה אותך עובד בזה. מה קרה? חייל טוב, דוגמה לחיילים שלו. מפקד טוב. בל, בל. קדימה. עוד לא עברה דקה! לא, המפקד. אימא, זה דעת. המפקד, אמרו רק 10 שניות, המפקד. מה קורה?